קודם כל, ערב טוב לכולם, תודה שבאתם. אז ככה, קודם כל, הרבה אנשים שואלים אותי בערך כבר שבועיים אם אני מתרגש. והתשובה היא לא, טבעי לי, כי אני חי עם מירי, אני מכיר את מירי, אני מכיר את עמית, אנחנו נמצאים ביחד המון זמן. ואני לא הרגשתי את ההתרגשות האמיתית, סליחה. אז גם היום ששאלו אותי בצילומים, אני מתרגש, אמרתי שלא. אז יש לי סוד, עכשיו אני מתרגש, כן, והקרל שלי רועד, כן, אני מודע לזה. אז אני חייב להגיד שהיום ראיתי את מירי באמת אחרי שלא ידעתי איך נראית הסמלה ועל האיפור ועל השיער, זה הדבר הכי ששמרו ממני בסוד. ומאותו רגע שנפתח הווילון, אני פשוט לא יכול להפסיק להסתכל עליה. ואני מניח שכולכם מבינים אותי וכולכם יודעים בדיוק על מה אני מדבר. וכשנכנסתי אמרתי, תקשיבו, ציפיתי למשהו, וזה הפתיע אותי בערך פי 10 יותר ממה שחשבתי. גיליתי היום שאף פעם לא אמרתי למירי בפומבי שאני אוהב אותה. אז מירי, רוצה להגיד לך פה מול כל האנשים האלה, בצורה הכי יפה שיש, שאני אוהב אותך יותר מכל דבר, ולא רק זה, אני אוהב אותך ואני אוהב את הדבר המהמם הזה. את פנויה לכמה מילים? אני ממש מתרגשת שאני מתחתנת היום, ושאני לא מאמינה שזה קורה לי, ושזהו, שאני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. גם אותך אני אוהבת, אתה מהמם, אני לא מפסיקה לפרגן לך, תדע לך, אתה מדהים, גם אתה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. אם לא יעלה את ירושלים על ראש שמחתי.
לכם.